בקיצור, יושב לו אביקטור התל אביב הזה במסעדה ואומר לי, תנחש, הוא אומר לי, מי החזיר הלילה ציוד? מי, אני שואל אותו? ולרו, עונה לי הגרביים. ולרו המיליונר נפטר הלילה, אללה ירחמו. בשביל שתבינו, בזמן ההוא, היו בקושי, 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 בכל הארץ אולי 2.5 מיליונרים, אולי. ושניים מהם היו ירושלמים. לא רק שהיו ירושלמים, היו ספרדים. אחד היה ולרו, אחד היה קוקיה. כל מה שלא היה בירושלים של ולרו, היה של קוקיה. וכל היתר של שניהם. על קוקיה זה היו מספרים שכמו שהיה מליין בכסף, ככה היה קמצן בנשמה שלו. כל כך קמצן היה, שבגרוש שלו היה 13 מין. מרוב קמצנות, כל לירה שהייתה נכנסת לו לכיס, הייתה יוצאת מהמחזור. אין, איך תחבד? יום אחד, בא איזה סוחר אחד מסכן שפשט את הרגל, בא אצל קוקיה באוזן ואומר לו, אדון קוקיה, תלווה לי 100 לירות. אומר לו, קוקיה, אני לא שומע טוב באוזן הזאת, תעבור לאוזן השנייה. הולך הסוחר לאוזן השנייה ואומר לו, תן לי 200 לירות. שמע קוקיה 200, אמר לו, תחזור לאוזן הראשונה. אבל ולרו, אללה ירחמו, היה הרבה יותר לארג', וואלה, היה נותן, היה נותן, לא הרבה, ולא לכל אחד, אבל היה לו, לוולרו, היה לו, מסביב לבית שלו, היה לו גדר, גדר יפה, גדר גבוהה, גדר, מאבן ירושלמי, משהו, גדר, תוצרת חוץ, באמת, גדר. יום אחד יוצא ולרו מהבית שלו ורואה שאיזה קפצן קרוע ובלוע עומד ומגרד את הגב שלו על הגדר. בא אצלו ולרו ואומר לו, תגיד לי תוקמן, אני בניתי כזאת גדר יפה בשביל שיבוא אחד כמוך ויגרד לי את הגדר עם הגב שלו? זה בגלל זה שלא התרחצתי כמה חודשים בך הקפצן, אז הגב מגרד לי. בסדר, אומר לו ולרו, הבנתי, קח 10 גרוש, תלך לבית מרחץ, תתרחץ, תקנה חולצה חדשה ותעזוב לי את הגדר. הקפצן לוקח הכסף, אומר מרסי, הולך. לא אומר יום, יוצא ולרו מהבית שלו ורואה עכשיו 2 קפצנים עומדים ומגרדים את הגב. יאללה מפה, אם אתם לא רוצים משטרה, תיתן לנו, אמרו לו, 10 גרוש לכל אחד מאיתנו, כמו שנתת לקפצן מאתמול, ונעזוב לך את הגדר. זה לא, אמר להם ולרו, זה לא, ההוא המסכן היה לבדו, לא היה מי שיגרד לו את הגב, אתם 2, אתם יכולים לגרד אחד לשני. רק מה, בגלל שהיה לו לוולרו לב רחום, הוא בכל זאת נתן לכל קפצן 5 גרוש ושלח אותם. רק שתדעו שירושלים, כמו שהרים סביב לה, ככה קפצנים בפנים לה. בירושלים על כל סמטה וחצי יש 3 קפצנים שלמים. יש כאלה עובדים עם מטפחת, יש כאלה עובדים עם כובע, יש כאלה עובדים עם בנק לאומי, יש כל מיני. יש בירושלים קפצנים שאם אין לך במקרה עליך כסף, מוכנים לתת לך הלוואה. היה בירושלים קפצן אחד שבמשך כל השבוע היה מבקש נדבה מאנשים ברחוב, ורק ביום שישי היה יוצא מהבית, מרים את הראש לשמיים ואומר, אלוהים, אלוהים, תעשה טובה ותשלח לי איזה לירה, שנעשה את השישי שבת הזה כמו שצריך. וככה כל השנים, אלוהים, אלוהים, תעשה טובה ותשלח לי איזה לירה, שנעשה את השישי שבת הזה כמו שצריך. יום אחד, השכן של הקפצן הזה, שהיה גר מעליו למעלה, ריחם על הקפצן, לקח סל, הכניס בתוכו קצת כסף, ביום חמישי בלילה, הוריד לאט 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 את הסל והכסף עם חבל למטה. בא יום שישי בבוקר, יוצא הקפצן מהבית, רואה סל, רואה כסף. סופר, רואה רק 90 גרוש. מרים את הראש לשמיים ואומר, איך זה אלוהים, אני, הלא דיברנו על לירה, לא? פה יש רק 90 גרוש. הוציא השכן מלמעלה את הראש ואמר לו, זה הסל.